האם הפועל תל אביב יכולה לצאת פה עם נקודה? סך הכל 8 שחקנים של הפועל ברחבה, אבוטבול, הכדור עולה, הכדור מגיע לאבונימה, אבונימה בועט שער! 2-2! ומי כובש? מכולם אבונימה הבלם מצליח לדחוק את הכדור לרשת של ליפשיץ ולהחזיר את הפועל תל אביב למשחק. דקה 89, איזה שוויון דרמטי של הפועל. שוב זה מגיע ממצב נייח, והבלם הניגרי בין ה-20, שזה סך הכל משחקו הרביעי בהפועל, כובש את שער הבכורה, שער סופר חשוב מבחינת הקבוצה של אלי כהן.